ייי, יש המון דברים שאנשים כאילו מדברים אותם וחושבים אותם בלי לדעת באמת להבין את האסנס. פשוט כאילו התעמקו, לא כי זה משהו. ואחד הדברים האבסורדים בהקשר של היציבה והתנועה זה היחס לכוח המשיכה. כאילו יש איזה, יש התייחסות אצל הרבה אנשים, כאילו זה נגדנו, כוח המשיכה זה נגדנו, וואי, אנחנו צריכים להחזיק מעמד, כוח המשיכה, להילחם בכוח המשיכה. יש משפטים כאלה שכשאנחנו מזדקנים, אז כוח המשיכה כאילו גובר עלינו, אנחנו כבר נכנעים לו. זה כזה שטויות, זה כאילו, זה בדיוק ההפך, זה בדיוק ההפך. כוח המשיכה זה אולי הכוח הכי חשוב כמעט, בשביל שאנחנו נוכל לעמוד פה. קודם כל, תחשבו איך הייתם עומדים אם לא היה כוח המשיכה, איך הייתם מתנהלים בעולם הזה. כוח המשיכה בעצם מה שהוא עושה, הוא מצמיד אותנו, והוא לא סתם מצמיד אותנו, הוא לא סתם מושך אותנו, הוא מושך אותנו אל המקום הכי יציב בעולם, שזה העולם עצמו, הכדור הארץ, כן? וזה המקום שממנו אנחנו רוצים לקחת כוח ליציבות שלנו. עכשיו, הטעות כאילו של האנשים, וזה מין טעות אינסטינקטיבית, אבל פשוט לא מודעים אליה, הרי בדרך כלל כשמשהו מושך אותי, אני מתנגד לו ישר, נכון? הוא מושך, הלו, מה אתה מושך? ואז מה שעושים אנשים, כאילו הם מרגישים את המשיכה של הכוח המשיכה, ואז, וכאילו מנסים כל הזמן להתנגד לה, לעמוד מולה, להגיב אליה, במקום להתמסר אליה, כן? אל המשיכה הזאת. וברגע שאנחנו מתמסרים אל המשיכה, אז קורה בדיוק הפוך. במקום שאנחנו נלחמים בה ומתרחקים מהמקום היציב הזה, שממנו אנחנו יכולים לבנות את היציבה, אנחנו מתמסרים, ואז ממש כמו מתמגנטים אל האדמה היציבה. וממנה, ממש בקלות, אפשר לבנות את היציבה. כי יש לי מקום יציב, כי אני עכשיו מחובר. כי נתתי לכוח המשיכה לעבוד, ועכשיו אני בעצם משתמש בכוח החוזר, ב-ground reaction force, שחוזר מתוך הדבר, כן? ואני לא מנסה להילחם בזה. למה הדבר הזה דומה? דמיינו עכשיו שאתם עומדים ורוצים לנוח, אבל פתאום אתם קולטים שבעצם אתם עומדים בתוך נהר, שיש בו זרם כל הזמן שבא אליכם. עכשיו, יש את הזרם, אז אתם מרגישים את הזרם, מרגישים שהוא דוחף אתכם. בעצם מה אתם אפשר תנסו לעשות? אתם תנסו להתנגד, לא נכון? להחזיק מעמד מול הזרם, לעמוד, איי, קשה, מה? בסך הכל רצינו לנוח. אבל מה אנחנו לא יודעים? אנחנו לא יודעים, לא שמנו לב שממש מילימטר מאחורינו יש פה קיר. ממש קיר, שאם אני לא אעסוק בלהתנגד ולדחוף את הזרם, אלא ניתן לזרם לדחוף אותי, מה שהזרם הזה יעשה, הוא יצמיד אותי אל הקיר. וברגע שהוא יצמיד אותי אל הקיר, אז זה לא רק שעכשיו אני כבר לא צריך להתנגד לזרם, נכון? כי יש לי קיר, אני עכשיו הקיר, אני נח אל הקיר. הזרם עכשיו, שלפני רגע חשבתי שהוא נגדי ושאני צריך להתנגד לו, עכשיו הוא החבר הכי טוב שלי, כי הוא בעצם, הזרם כל הזמן מצמיד אותי לקיר, ואני, כל מה שיש לי לעשות, אני רק משחרר, הזרם מצמיד אותי לקיר, ואיזה פנן, אני פה אף על עצמי, ונח על הקיר, בין השאר בזכות הזרם שמצמיד. אוקיי, הפכנו את הדברים. זה בדיוק אותו דבר ביציבה, כן? הזרם זה כוח המשיכה, ובמקום, והיציב הקיר זה האדמה, ובעצם במקום להתנגד לכוח המשיכה שאנחנו מרגישים אותו ולהתנגד לו, אנחנו צריכים להתמסר אליו, לתת לכוח המשיכה לפעול, להצמיד אותנו לאדמה, ואז זה המקום שבו אנחנו יכולים לנוח, וממנו כבר כל השאר ייבנה באלגנטיות, ה-ground reaction force נרכב עליו וניתן לכל היציבה להיבנות. אבל קודם כל, להתמסר למשיכה הזו של כוח המשיכה. This is all, אוקיי? אצלי זה חוק. מושכים אותי, אני נמשך. לא נלחם. אוקיי? תנו לכוח המשיכה לעבוד, תנו לו לעשות מה שהוא יודע, תימשכו, תקבלו יציבות מהאדמה, ומשם תצמחו. יאללה.